היי חברים, אני כרגע במשרד של מיידס רגע לפני האירוע של סוף העונה והחלטתי לעשות בשבילכם הגרלה מיוחדת על 5 בטל פאסים. אמרתי לעצמי ככה אני אוכל להחזיר לכם על כל התמיכה שאתם מראים לי לאחרונה. בשביל להיכנס להגרלה הזאת צריך לעשות שני דברים. צריך להיות סאב של הערוץ וצריך לשים את הקוד שלי בחנות, קוד שיב. אחרי שעשיתם את שני הדברים האלה, תכתבו לי למטה בתגובות תגובה כלשהי וביום שעונה 3 תצא אני אכריץ באינסטגרם שלי שטרודל מרשיבולת על 5 מנצחים שיקבלו בטל פס חינם. עכשיו כל מה שנשאר לעשות זה רק ליהנות מהאירוע של סוף העונה.